קיבלו עדיין, מעולה, חלקו פה בבקשה לכמה. רחל, יש פה דרישה. אתם גם צריכים, הנה זה בא, מותר להתחלק שניים, מה המצב פה? יש לו טקסט? אני עסוק בלהסתיר. תודה רבה. אתם לא קיבלתם? הנה, תעבירו. חלקו. שבי. כולם עם טקסטים, או החברים שלהם עם טקסטים. שכנות והשכנים, יופי. רפי, אני צריכה אותך בעיניים, רפי. כי הכותרת של מה שבא לי לומר, הכללית, היא אחותי כן כותבת שירים. היא כותבת שירים על היעדרות ושלילה, היא נשענת על אילנות גדולים. שרניחובסקי, אני, אמא שלי, אין כלום, אפילו לשולחן. אורחל, כמו שכבר למדנו. לא שרתי לחרסים ולא קראתי שמך, כאילו בכלל עושים. ואולי יותר מכולם, על שימבורסקה. אותה אנחנו יכולים לקרוא בעברית בתרגומו המופלא של רפי, שאיתנו כאן כמובן. חשוב לי לקרוא את השיר של שימבורסקה שאין לכם. חשוב לי לקרוא את השיר של שימבורסקה. לא רק כי הוא מבוא מופלא למה שנעסוק בו בדקות הקרובות, על היעדרות מנכיחה ושלילה מחייבת, על ההפך של ההפך, במיוחד מתוך ספר שירי הראשון של אילנה, אלא בגלל חילופי הקולות, המתחייבים מהעובדה שאני אקרא את השיר. את השיר, אולי כתבה אותו כבר שימבורסקה, הייתה יכולה לכתוב כמובן גם אילנה, בקלות. ועכשיו שאני קוראת אותו במקומה, אני מאלצת אותו, את השיר, להיפוך קולות, כי הוא כמובן היה צריך להיקרא ולהיכתב על ידה. בשבחי אחותי כתבה ויסלבה שימבורסקה. אחותי איננה כותבת שירים, ונראה שכבר לא תתחיל לפתע לכתוב שירים, מה זה נכון? זה בא לה מאמא שלא כתבה שירים, ומאבא שאף הוא לא כתב שירים. תחת קורת הגג של אחותי אני מרגישה בטוחה. בעלה של אחותי לא היה כותב שירים בעד שום הון שבעולם. גם שזה נשמע כמו יצירה של אדם מצוין.